היי, אתם ואתן על סקס אפיל, פודקאסט המיניות של וויינט יחסים. אני רשתת מאור, והייתי באולפן שירה זיו, מנחת סדנאות ומלווה תהליכים אישיים וקבוצתיים של מיניות הוליסטית וחיבור לעוצמה הפנימית. מה קורה, שירה? אולי, אמרת את זה מדהים. כן. יס. שלומי טוב, להציג את עצמי? כן, אני רק רוצה להגיד שאת מביאה וייב נורא נורא כיפי, אז כל הכבוד לך. תודה, תודה. הכל מאימא שלי, בדיוק עברתי מקודם. אוקיי, אז תמיד כשאני צריכה להציג את עצמי אני כזה מתמהמהת, מתבלבלת, כי זה כמה דברים, כמה רבדים. אז יש את הרובד היותר קונבנציונלי, מיינסטרימי מקצועי, אני עוד רגע מסיימת תואר בעבודה סוציאלית, אני עובדת עם נשים במשך כבר כמה שנים, עובדת עם נערות בסיכון, עם נשים נפגעות טראומה מינית, ככה הגעתי בכלל לתואר, עכשיו עברתי הכשרה השנה באלימות המשפחה. אה, כל הכיף, גוד סטאפ. בדיוק, ובאמת, בשבילי זה באמת הכיף, זה באמת הגוד mm. סטאפ. כאילו, בדיוק היום עשיתי מטלת סיום בקורס התעללות והזנחת ילדים, עם חיוך ענק על הפנים, כן, כיף, כיף. וכאילו בכובע השני, שהוא כביכול לא קשור, כביכול מנוגד, אבל מבחינתי זה הכי הולך יד ביד, זה מיניות. אני כבר שש שנים אה, לומדת על מיניות, מיניות נשי, טנטרה, טאואיזם, כאילו כל המילים הגדולות והמפוצצות האלה, שכבר לא מובן מה הן אומרות כל כך. אה, כן, אז חוקרת, לומדת, המון בעצמי, התחלתי להנחות לפני ארבע שנים בערך. אה, וכל הזמן ממשיכה ללמוד, כל הזמן, כאילו, קצת באופן כפייתי ממשיכה ללמוד. אה, בדיוק מישהי שאני מכירה, שתנו מכרות ריחלה עלייך, והיא אמרה לי, שירה, היא כל הזמן לומדת, כל הזמן, זה טל רומן שגם אתה פה, כן, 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 בדיוק. אנחנו הולכות לדבר בעצם על נושא שמאוד קרוב לליבך, שאת קוראת לו לשחרר את השרמוטה הפנימית. אני לא יודעת אם ככה נקרא לו ב-ynet, אבל ככה כן, נקרא לו לצורך הפרק. מעולה. בואי בוא תסביר לי קודם כל איך הגעת לנושא הזה, מה הקשר שלך אליו, וחדה. ונמשיך. אז אני קוראת לזה ריקליימינג לשרמוטה הפנימית, כי reclaiming זה, כאילו זה מונחים שיש מאוד בקלות באנגלית, כאילו באנגלית הרבה יותר קל להבין מה הם אומרים. אז השרמוטה הפנימית, עבורי זה מגיע מהמונח סלאט שיימינג. שסלאט שיימינג זה ביוש של נשים שהן סלאטס, שהתרגום הכי נאמן שאני מצאתי בעברית זה באמת שלמותה, למרות שזה לא בדיוק בעברית, זה בכלל בערבית. זה בעצם היחס החברתי של נשים שהן משוחררות מינית, וגם אני שמה במרכאות משוחררות, עוד מעט נבין למה, מקבלות. וריקליימינג זה כאילו לנכס מחדש, זה לקחת את המילה שמיועדת, או בכלל את המהות שמיועדת לבייש, לגנות, להעניש, לנדות. 음, ו, ולתת לה כוח, לא לפחד ממנה, להחזיר אותה חזרה הביתה. וחיגעת לזה. <laughs> <laughs> שאלה <laughs> בשאלות, <laughs> כן. אוקיי. <laughs> כן. okay. אז הכל התחיל ב-1992, <laughs> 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 סתם. זהו, אז באמת, אני נולדתי דתייה. די, די דוסית, אפשר להגיד. כאילו, תמיד שואלים אותי, מה, בית, בית חרדי? אז זה לא היה בית חרדי, אבל כאילו, מי שמבינה את הדקויות של דת, אז בעצם אבא שלי היה דתי-אמריקאי מברוקלין, אז זה אומר כאילו, סופר דוסים, אבל לא חרדים. Mm -hmm. כזה, ואני הייתי ילדה מתוקה, כאילו ביישנית, חסרת ביטחון, רק רציתי לעשות טוב וכזה ולעמוד בחוקים ובכללים. ומגיל צעיר, כאילו זה היה כבר משהו ש... שמבחינתי היה חוויית חיים נורמלית, זאת אומרת, התביישתי בגוף שלי, גם היה לי שדיים די גדולים, מגיל מאוד, צ... מגיל מאוד צעיר, כל הזמן הלכתי עם חולצות גדולות. לא, no, ההתפתחות המינית שלך התחילה בגיל מוקדם. כן, כבר mm -hmm. מכיתה ד'. Mm -hmm. חוויה קשה לדוסית. Um, ואני כל הזמן הרגשתי שאני צריכה להסתיר את עצמי, אוקיי? וזה אפילו בכלל לפני איזושהי התנסות מינית, לפני שזה בכלל היה משהו שהייתי מודעת אליו, או משהו שבכלל היה על הפרק, אני התביישתי בגוף שלי, הרגשתי שאני צריכה להסתיר אותו. Um, וחזרתי בשאלה בגיל יחסית צעיר, בגיל 13. Um, עברתי לבית ספר חילוני בגיל 14, התחלתי כזה קצת יותר להתנסות עם בנים בגיל 15, ו... הבושה הזאת, מבחינתי המילה שרמוטה היא גשר למילה בושה. הבושה הזאת, בי, במיניות שלי. Uh, הייתה שם נוכחת כל הזמן. עכשיו, גם כשהגעתי למרחבי uh, מיניות... אה, גם כשיצאת מהדת? כן. Uh -huh. כאילו, להסתיר את הגוף, הפחד הזה שאם אני אלבש משהו צמוד, איך יתייחסו אליי, uh, האם זה יהיה בטוח בשבילי, uh, מה יגידו עליי, כאילו, שוב, יש לי שדיים גדולים, אבל גם בלי קשר לזה, וגם, נגיד, כשהתחלתי להתעסק בעולם המיניות ולדבר על זה, אז פתאום התחלתי לשים לב לכל מיני רגעים שאני uh, באה לדבר על משהו, נגיד, סתם באוטובוס, ופתאום, ופתאום... בושה עולה בי, ובושה, מה היא עושה? היא כזה כמו מקפיאה. היא עוצרת את הזמן, היא גורמת לנו להרגיש שמה שקורה כאן הוא לא בסדר, שאני לא בסדר, שאסור לעשות את זה או לדבר על זה. אז התחלתי לשים לב לכזה כל מיני רגעים קטנים של בושה. אפילו הייתה איזה פעם אחת שהייתי עם, עם הבן זוג שלי בארוחה משפחתית, והיינו אחרי באמת, כאילו, מעשה אהבה מטורף ממש. ובאתי כאילו לספר, ותגידו, אתם לא מבינים איזה טרוף, ואז עצרתי את זה, אמרתי, אה, רגע, אסור, כאילו, זה לא בסדר. אז כאילו מצד אחד התחלתי למוסס את הבושה, ולהיות יותר מחוברת לזה שאה, אני יכולה לחקור את המיניות שלי, אני יכולה להתחבר לעצמי, אני יכולה לדבר על זה, אבל התחלתי לשים לב לכל המקומות שבהם אסור. ועדיין, המקום הזה של הלבוש, ולהיות מחוברת למיניות שלי, היה שם מאוד כבוי. עד שיום אחד, חברה שהיא צלמת מקצועית, הציעה לי לעשות איתה כזה מסע של פוטותרפיה, שהיא בעצם התנסתה בפוטותרפיה, והיא אמרה לי, על איזה נושא את רוצה לעבוד? אמרתי לה, אה, ah. היא דיברה באנגלית, אז אמרתי לה, I want to reclaim my slut. אני רוצה לעשות reclaiming לשרמוטה שאני. מה זה אומר בשבילי? ואני מדגישה בשבילי, כי אחרי זה אני אדגיש שלכל אחד זה אומר משהו אחר. בשבילי זה אומר שללבוש בגדים צמודים ויפים ומחמיאים זה פחד מוות, Oh my god. אז לקחתי מחברות כל מיני בגדים קצרים, ומחשופים, וחולצות בטן, וזה... אה, ו... אפילו לא היה לך במלתחה. לא היה לי, mm -hmm. לא היה לי. אמ, ווואי, ובמסע, כאילו, בצילומים, אני מרגישה איך אני כאילו מתבקשת עכשיו לעשות איזה פרצוף פתייני למצלמה, ואני מרגישה מפגרת. אני מרגישה שאין לי מושג מה אני עושה, אני מרגישה שאני מזויפת. כאילו, כל הבקשה הזאת היא של להתחבר בכלל לחלק הנשי שמחובר לחושניות שבי, זה כאילו שם אותי, ב, כאילו אני בכיתה א' ומתבקשת לעשות uh, תרגיל בבגרות, כאילו, של מתמטיקה. כזה. אבל, אבל הייתי שם, במסע, והצטלמתי, ו, ונשמתי לזה, ו, ו, ולאט לאט התחלתי להרגיש יותר בנוח. Mm -hmm. ואז, אה, נראה לי אחרי איזה שבוע או שבועיים, היא הוציאה סרטון יוטיוב עם זה, אה, שממש כאילו מתאר, היא עשתה גם ראיון איתי, וגם ראו את התמונות, וזה היה מאוד חזק. וכשאני נוהגת, ממש כמה שעות אחרי שהיא הוציאה את הסרטון הזה ביוטיוב, איזה נהג משאית צפר לי, תוך כדי שאני נוהגת, ועשה לי פרצוף כזה מגעיל, כזה... מטריד. מטריד. Mm -hmm. למה? כי החולצה שלי ממש קצת נפלה, וראו לי כאילו רמז של מחשוף. אז האוטומט שלי היה להעלות את החולצה, כדי שחלילה לא יראו, ואז הבנתי, הנה, עוד רגע של בושה, אני צריכה להסתיר את עצמי. ואמרתי, רגע, פאק את. אין לי כוח, סיימתי עם זה, אני לא רוצה יותר להסתיר את עצמי, אני לא רוצה יותר לצמצם את עצמי מפחד מאחרים, מה יגידו, מה יעשו, האם זה בטוח לי. אוקיי, okay, זה היה שלב א'. Mm. השלב השני, זה... אבל זה ממש נקודת מפנה אצלך. בגלל ממש. בגלל זה את זוכרת את זה כל כך. כן, כן, זה <laughs> באמת רגע כל כך קטן, העניין הזה עם החולצה, אבל הרגע הזה שבו אני מחליטה... לא, אני לא עושה את זה יותר, אני לא רוצה כאילו כל הזמן לפחד מהסביבה ולהסתיר את עצמי. וזה גם באמת משהו עמוק בתודעה הנשית. אני צריכה להגן על עצמי על ידי זה שאני אסתיר את עצמי, אני אשנה את ההתנהגות שלי, אני אגיד, כאילו, זה מאוד עמוק. מה זה עשה לך ללבוש גם בגדים שאת לא רגילה ללבוש בפעם הראשונה? <אז> זה, זה היה, זה נע לקוטב בין להרגיש שזה חשוף, וזה קצת too much, כי באמת החשיפות הזאת מרגישה מאוד גדולה ואולי אפילו מאיימת. לבין משהו חדש להשתעשע איתו, לשחק איתו, כאילו מין, כי יש בזה גם באמת איזשהו גוון של חיים, של משחקיות, של אה, ah, זה, זה מחמיא לי. זה כאילו פתאום, אם אני רגילה כל החיים להסתיר את הגוף שלי, פתאום קיבלתי איזשהו גוון של, אה, ah, אני יכולה לא רק להסתיר, אני יכולה לשחק, אני יכולה לחגוג, אני יכולה לפאר את איך שהגוף שלי נראה. Um, והשלב ב', um, ראיתי את הסרט חשופות להצלחה, באנגלית זה Strip Down, Rise Up, שמדבר על ריקוד על עמוד, mm. ועל מה זה עושה לנשים, או מה זה יכול לעשות. מאוד הסתקרנתי, אבל הלכתי לשיעור. ו ו ובעמוד יש כאילו אקרובטיקה ויש ריקוד. אקרובטיקה זה יותר כל התרגילים המשוגעים שעושות, והריקוד זה ממש ריקוד. אז השיעור הראשון שלי היה ריקוד, עזבי את זה עכשיו, עכשיו אני כבר לא רוקדת, אני יותר באקרובטיקה, אבל... והיא מלמדת אותי מה לעשות, ואני פתאום קולטת, אומייגאד, oh כאילו, אני מלאה בבושה. כאילו, היא אומרת לי סתם, להוציא את הישבן, לקמר את הגב, כאילו לעשות, לא יודע, כל מיני סיבובים. <ע> <ע> ואני פתאום מגלה שאני, ושוב, זה, זה היה לפני שנתיים, אני כאילו כבר ארבע שנים במרחבי מיניות, אני כאילו כבר יודעת, עושה, מכירה, ופתאום אני מגלה, ah, אה, אני, אני מלאה בבושה להביא את החלק הזה בי, קדימה עדיין, קדימה לפרונט, אה, עדיין. זה כן. כאילו כל פעם עוד ועוד רובד שבו אני מגלה, הנה פה אני מתביישת, פה אני מפחדת, פה אני מקטינה, פה אני מצמצמת. ו... וזהו, ומאז התמכרתי לעמוד, כי הבנתי, יש לי פה מלא מה להבין ומה לגלות. פתאום התחלתי לקנות מלא בגדים uh, שנועדו לאימונים, שזה בעצם שורטים קטנים וטופים <אח> קטנים ומחשפים וכזה. Um, וגיליתי צד אחר בי שמלא נשים לא נותנות לו מקום. אני לא נתתי לו מקום um, 29 שנה. אוקיי, okay, זה היה לפני שנתיים, אני עכשיו בת 31, הייתי בת 29. אומייגאד, oh עכשיו, זה מבחינתי השרמוטה הפנימית. השרמוטה היא לא אישה ששוכבת עם כולם, אלא... איזה חלק בי אני מפצלת ממני, כי אין לו מקום, כי הוא לא בסדר, כי הוא אסור, כי הוא מפחיד אותי. Mm -hmm. אז את החלק הזה אני פיצלתי והחזרתי הביתה. את חושבת שיש קשר לעובדה שגדלת בחברה דתית שהיא עוד יותר מקפידה על מקום הזה של שרוולים, צניעות, קול בת נפש פנימה וכזה? אז גם וגם, זאת אומרת מצד אחד לגמרי, אם באמת החינוך שלי היה מגיל אפס שאני חייבת להסתיר את עצמי, כאילו סתם, אני זוכרת שהייתי בת 11 בערך, באתי לבית כנסת והיה כזה, יש עזרת נשים, שזה החדר ששמור לנשים בלבד. והיה שם הגבר שהיה עם הבן שלו, הוא לימד אותו לקרוא את פרשת הבר מצווה שלו. וביקשתי מהם לצאת, כי זה לא צנוע, כאילו, שני, כאילו, שני בנים ובת באותו חדר זה לא סבבה, אם לא מכירים, הם לא בני משפחה. את ביקשת מהם לצאת? כן, כי הם, oh. הם היו בעזרת נשים, הם היו בטריטוריה oh. היחידה oh. של הנשים. Oh. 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 ואז הוא הסתכל עליי בזלזול, סקר אותי מכף רגל ועד ראש, ואז הוא אמר לי, עד שאת לא שמה גרביים, אין לך מה לדבר איתי. הוא נכנס לעזרת נשים והוא מעיר לך הערות. כן. הלם. כן. והסאבטקסט, וה כאילו אפשר לפרש את זה בכל כך הרבה שונות, אני, הסאבטקסט שאני קיבלתי שם זה, אני צריכה להסתיר את עצמי, רק ככה אני יכולה אה, לפנות לאנשים סביבי, אני בעמדת נחיתות, הגברים בעמדת כוח, שזה גם חלק מהיותנו באמת בחברה פטריארכלית, הגברים בעמדת כוח, ולי אין קול, לי אין אפילו, אפילו לבקש. משהו שאמור להיות שלי, אין לי את הזכות הזאת, בטח ובטח אם הרגליים שלי לא מכוסות. וואו, וואו, וואו. זה היה הזוי מבחינתי. ויש לי מלא דוגמאות כאלה, כאילו סתם, גם כשהייתי בכיתה ז', ששוב, בכיתה ז', עוד הייתי ממש תמימה ומתוקה, ויום אחד המורה שלי באה אליי בסוף יום, באמצע יום הלימודים, והיא לי, תקשיבי, החולצה שלך לא צנועה. ואני מסתכלת ואני לא מבינה למה, כי החולצה שלי עם שרוולים, וזה מה שאני מכירה, כאילו יש לנו שרוולים, הכל בסדר. והיא אומרת לי, כשאת מרימה את הידיים, רואים לך את הבטן. עכשיו, אני לא שמתי לב, לא ראיתי בכלל, לא חשבתי על זה. זה כמו שמודדים לילדות את השורטס בכניסה לבית ספר חילוני אפילו. בדיוק. אין שום דבר מיני בה, הם פשוט, זה קיץ, והם רוצות ללבוש כמה שפחות כי חם, ולא בקטע של לפתות את הבנים בכיתה ואומרים להם, לא, אסור של גוף האישה כי היא בעצם הופכת להיות פתיינית ולמען מיניות זאת אומרת כאילו היא לא יכולה סתם ללבוש בגד זה חייב להיטען במשמעות כזאת. בדיוק, כי הסאבטקסט של כל החברה שלנו הוא כל הזמן, אישה צריכה להסתיר את הגוף שלה, כי זה לא בסדר לפתות. עכשיו, מה זה לפתות? ללבוש מחשוף? ללבוש שורט כי חם לי או כי בא לי, כי זה יפה? כל הזמן המסר הוא שזה לא בסדר. עכשיו, אני, יש לי הרבה עוקבות שהן גם דתלשיות, והן הרבה שואלות אותי על ההשפעות של להיות דתלשית, ונכון, זה קיים, זה מאוד מאוד חזק. מה שמאוד מעניין הוא שככל שאני עוסקת בנושא הזה, גם במיניות... נשית בכלליות וגם ספציפית בשלמותה הפנימית. אני מבינה יותר ויותר שזה לא שמור לדתל"שיות בלבד, זה חברתי. גם חילוניות למהדרין, גם אנשים שגדלו בבית מאוד פתוח, מאוד מקבל, עדיין חוות את הבושה הזאת. לגמרי, למה? לגמרי. אני יכולה לתת דוגמה מעצמי שאני גדלתי בבית חילוני לגמרי וזה, ואני עדיין אחשוב כמה פעמים אה, אם אני נגיד ארכב אה, באופניים אה, עם בגד ים לים. כן? כי לא יודעת אם בא לי ש... יבהו בי בכביש, או בזמן שאני רוכבת. זאת אומרת, או גם אחשוף, או כל מיני דברים כאלה, אני גם אחשוב כזה כמה פעמים, האם ללבוש, האם זה, כי האם בא לי לשאת את ההתנהגות החברתית כלפיי במרחב הציבורי? בדיוק. זה ממש החברה שאנחנו גדלות בה, והמסר הוא תמיד... את מביאה את זה על עצמך, אם את לובשת מחשוף, אני נגיד רואה הרבה דיונים בפייסבוק על לא יודעת, אישה שמשתפת משהו, אפילו אני הרבה פעמים, היה אה, נגיד כמה סרטונים שעשיתי מתאילנד בלי חזייה, כי היה לי חם, כאילו, וזה נורא לשים טופ או משהו כזה. והרבה תגובות היו כאילו על השדיים שלי, ועל למה אני לא שמה חזייה, למה כאילו מלא מלא דברים, ועד כזה. בישראל אנחנו עוד יותר נתונות תחת עין שופטת ומבקרת כל הזמן, כאילו... כי זאת מדינה שמרנית. שהולכת ונהיית יותר ויותר שמרנית, זה מעצבן ומבאס. רציתי לשאול אותך משהו ספציפי, קצת לאתגר אותך, כי הבחירה במילה שרמוטה היא בחירה מאוד טעונה. כן. אני יודעת שבזמנו שהיה צלידת השרמוטות, אז הרבה נשים ערביות אמרו אנחנו רוצות... לבוא לצעדה, אבל אנחנו לא מסוגלות לשאת את המילה הזאת. נכון. אז באמת יצא לי להשתמש במילה הזאת כמה וכמה פעמים בחברת נשים ערביות, גם נגיד בלימודים וגם בקורסים שאני מעבירה. כל פעם שאני אומרת את המילה, התגובה שלהן זה כאילו, אוי ואבוי, כאילו ממש רואים על הגוף שלהן את ה, כאילו, הלם. אז באמת בערבית המילה הזאת אומרת גם זונה וגם סמרטוט או סמרטוט רצפה. זו מילה מאוד קשה. בדיוק, ואנחנו לא מקבלות את הקונוטציה הזאת כי זאת לא שפת האם שלנו. וזה באמת באמת מורכב. עכשיו, יצא לי שוב לדבר על זה גם בלימודים, גם בקורסים שאני עושה, ספציפית עם אותן נשים ערביות שהמשמעות הזאת כל כך טעונה, ואני אומרת, יופי, מעולה. זה בדיוק הסיבה להשתמש במילה הזאת. עכשיו, אני אישית, אני בוטה. Mm -hmm. זה מצחיק אותי להיות בוטה, זה כיף לי להיות בוטה, אני ממש סבבה עם זה. כפרסונליטי, כי האישיות שלך היא כן, אישית בוטה. כן, כן, mm -hmm. עשיתי סרטון פעם על איך להכניס לו אצבע לתחת. כאילו, oh, oh. כן, זה, ככה אני מדברת. אפילו, לפעמים <laughs> אני שוכחת, כאילו, ש, שלמי שפחות מכירים את המרחבים האלה, זה, זה יכול להיות קצת too much. אבל מה שזה מעלה בנו המילה הזאת, זה בדיוק הסיבה למה להשתמש בה. אני כן מציעה לכל אחת למצוא את המילה שלה, אף אחד לא חייב לקחת את המילה, מן הסתם אם היא קצת מפעילה יותר מדי, תמצאו את המילה שעושה לכן טוב, אבל מה קורה, מה הקטע של המילה? המילה הזאת משתמשת, משומשת על ידינו לבייש נשים על זה שהן מיניות. אוקיי, אפשר להסתכל על זה בהכי פשוט של אישה ששוכבת עם כל העולם, אבל זה לא מתבטא בזה. כאילו, נשים מקבלות את המילה שרמוטה על כל דבר, על לבוש, על התנהגות, על איך שאת מדברת, על ניסיון מיני וכולי, אבל זה גם יכול להיות ניסיון מיני, שנגיד גבר עם אותו ניסיון מיני לא היה מקבל את השיפוט. חד משמעית. זאת אומרת שהשיפוט הוא ספציפית מכוון לנשים שמעזות לעשות את הדבר הכי לא בסדר מירכאות בעולם. וזה בפשטות להיות מחוברות למיניות שלהן. Mm. ואני בשנים האחרונות, זו גם מתנה מאוד גדולה שקיבלתם מעבודה סוציאלית, מסתכלת יותר ויותר, ומבינה שהדברים שאנחנו חוות הן כמעט ולא אישיים, וכמעט ובעיקר חברתיים. והסיפור הזה של מיניות נשית, או האיסור והשיפוט על מיניות נשית, הוא עתיק. כאילו, עתיק יומין, אם אנחנו מסתכלות, לא יודעת, על תרבויות עתיקות, או לא כאלה עתיקות אפילו. אישה היא רכוש של הגבר. המיניות של אישה היא לא דבר עצמאי שלה, זה דבר שהוא ברכוש. הגבר, בבעלות הגבר. אז מן הסתם... המילה בעל, כאילו, עצם המילה הזאת. בדיוק, בדיוק. אז אישה שמעיזה לעשות דבר כל כך חתרני, כמו להיות מחוברת למיניות שלה, בשביל... עצמה מן הסתם שהיא תזכה לגינוי לביוש לנידוי זה דבר הכי קשה בעולם לאישה לעשות. את בעצם מעבירה את ההרצאה הזאת לנשים וזה איזה דוגמאות יש לך דוגמאות אולי לסיפורים כאלה שנשים נשפטו לחומרה והם סיפרו לך עליהם? כן אז אני שואלת הרבה כאילו שאני מדברת על הקונספט הזה של השרמוטה הפנימית אני שואלת. איפה אתן אה, נתקלות אה, או במילה או בבושה? והתשובות לפעמים יכולות מאוד להפתיע, כי המילה לא מגיעה רק מלא יודעת, התנשקתי עם, עם בן וכל השכבה אמרה עליי שאני שרמוטה כי התנשקתי mm. עם בן. זה יכול להגיע מ, כאילו למשל בושה או הפחד להיות מחוברת לשרמוטה שאני, למיניות שלי, יכולה להגיע מזה שאני מפחדת ליזום. אני מפחדת לבקש שהוא ייגע בי בצורה מסוימת, אני מפחדת לבקש עוד אורגזמה, אני מפחדת להביא את האני המינית האמיתית שלי למיטה. אוקיי, אני מפחדת להגיד מה הפנטזיות המיניות שלי, אני מפחדת לעשות הכל בגלל המחיר החברתי שאולי... כזה יהיה, המשקל שייתפס לדברים שאני אומרת. אם אני אביא את עצמי באמת, את כל החלקים שבי, אז מה זה יגיד עליי? בדיוק, uh... כי אישה מינית נתפסת כאישה שהיא זולה, mm -hmm. שאין לה כבוד עצמי, שאין לה ביטחון עצמי. אז כאילו גם בתוך קשר, הפחד הוא שאם אני אראה לו שאני רוצה עוד, או אם אני אראה לו אפילו שאני רוצה יותר ממנו, או אני רוצה דברים שהוא לא רוצה, וכו' וכו' וכו', או אם אני אזום, אז אולי זה, זה, אולי זה ירחיק אותו ממני. זה גם, יש את העניין הזה של... אני לא רוצה לפגוע בגבריות שלו. Mm -hmm. כאילו, אם אני אראה לו שאני נורא מינית, אולי הוא ירגיש שהוא כזה, אוי, מה זה אומר על הגבריות שלי? האם אני יכול לספק אותה? אני אפחד מזה? וכן. וואו, ממש. ושוב, כאילו, אם אנחנו גם מסתכלות דרך העדשה של אה, מיניות נשית, הייתה פעם רכוש של הגבר, אז זה אומר שההסתכלות על מיניות נשית היא באמת כעל רכוש. זאת אומרת, בכלל הביטויים של פרוצה, מופקרת, זולה, זה מילים שאנחנו משתמשות בהם, משתמשים בהם. בכלל על חפצים, על רכוש, כאילו מה זה מופקר, זה מופקר לעין כל, או מה זה... אה... פרוץ, פרוץ לכולם. כאילו זה ממש מילים שעוד لا. אנחנו משמרות בשפה, זאת אומרת, הרצאה מדהימה ממש של יובל נוח הררי בנושא, אנחנו משמרות בשפה שלנו את זה שהמיניות הנשית היא רכוש של הגבר. וזה כל כך עמוק, הרבה פעמים אני מדבר, נגיד פעם עשיתי גם סרטון על אם כמה גברים שכבת. כל כך הרבה תגובות זה, זה מגיע מביטחון עצמי נמוך, זה נשים שלא מעריכות את עצמם. אף אחד לא לוקח בחשבון שיש נשים שאולי בא להן. <אח> כאילו אין שום הסתכלות. פנימית אישית, זה תמיד אין חיצונית. לא רק חי זה, תמיד. גם אם לא היו לה נגיד בני זוג רציניים, והיא רק יצאה עם אנשים, אז מן הסתם היא תשכב עם יותר גברים. Mm -hmm. כאילו אם מישהי עכשיו הייתה בזוגיות מנוגמת של שבע שנים, אז היא תשכב עם אדם אחד. זה גם תלוי מה, מה המסע הזוגי של האישה, זה לא... כאילו, רק האם היא באמת כזה חיית מין במרכאות. בדיוק, בדיוק. לא לוקחים ושוב, את זה בחשבון בכלל, כן. ושוב, וואו. מה שחשוב להבין זה ההבדלים בין השיפוט שיש לנו על גברים לבין השיפוט שיש על נשים. וכמה נשים אמורות להיות שמורות ואמורות לדאוג לעצמן. למה? כי ככה אנחנו מסתכלים על ספציפית הגוף הנשי מאז ומעולם. כי פעם נישואים היו עסקה. פוליטית וכלכלית. כן, גם כשלא לא מערבת את האישה בכלל. זה היה בין אבא שלה לבן זוג. בדיוק. או למשפחה של הגבר. בדיוק. האישה הייתה בעמדת נחיתות, הגבר היה בעמדת כוח, ומה שכאילו אה, חתם את העסקה, מה שביטא שהעסקה מתממשת, זה זה שהאישה שהאיש, היא רכוש חדש ולא משומש, שזה אומר שהיא בתולה. וואו, זה מעלה לי את המקום הזה שעד היום יש uh, את הניתוח הזה של שחזור קרום בתולין, mm -hmm. שזה פשוט מזעזע בעיניי. זה מזעזע, וגם uh, המודעות יותר ויותר עולה לזה שמה זה קרום בתולין, וזה לא קיים נכון, בכלל. נכון, נכון, נ... היום בדיוק, היה לי גם כזה שיחה על זה עם, עם פרופסור רפי חירוטי, <אח> על המקום הזה, של <אח> היחס <אח> החדש של האקדמיה, מדהים, <אח> מדהים, <אח> <אח> למקום הזה של מה, מה זה נקרא בטולין בכלל. האם באמת רק קיומו של קרום, ומה אם לפעמים הקרום הוא מאוד עבה, והוא לא נקרא בפעם הראשונה, אז היא כבר לא בטולה? בדיוק. ואם uh, הוא נקרא לה כי היא נפלה, כעל תאונת בית, זה דברים כאלה שיכולים לקרות, אז מה, אז היא מותרת לכל אדם? כאילו mm -hmm. במירכאות. ואגב, מותרת לכל אדם, גם כאילו, בואו, קחו את הרכוש הפרוץ, זה בדיוק זה. וגם בא לי להדגיש כאן, כן, ממש, מרמורות, כאילו, זה כאילו להבין איך היסטורית אנחנו עדיין חיות באותו תסריט חברתי על המיניות הנשית, כאילו אנחנו עכשיו לפני 300-400 אלף שנה, אותו דבר, כמעט אותו דבר. יש לי חברה שסיפרה לי את אחד הסיפורים המזעזעים ביותר ששמעתי, היה לה בן זוג מתעלל, שיום אחד העיר אותה מאמצע השינה, עם דף ועט, ומסתבר שהוא הכין רשימה של הבחורים שהיא שכבה איתם לפני שהם הכירו. כאילו, הוא לא יכל להירדם, כי הוא היה אובססט במחשבות על עם כמה גברים החברה שלי הייתה לפניי. זה פשוט... כן, כן, וזה באמת יכול ליצור חוסר ביטחון אצל גברים, או אצל הצד השני, כאילו זה ממש דיפ אישיו. בדיוק, שגם פוגע בגברים עצמם. כן. כן, כי זה כל הזמן שם בעמדה של השוואה ובעמדה של נחיתות, במקום בעמדה של חופש, שמותר, וזה לא משנה עם כמה היינו, כאילו כל הזמן יש, לפעמים יש יותר מדי מבט לעבר, לפעמים אין בכלל שיח על זה, בגלל שיש בושה, בגלל שיש פחד לדבר, ואויבי מה נגלה. למה אי אפשר להיות בחופש ובכאן ובעכשיו? וגם בא לי להגיד משהו חשוב, כאילו דיברנו מקודם על שרמוטה בתור כאילו, כאילו הפירוש הנפוץ למילה זה אחת ששוכבת עם כולם, או כאילו בהכי פשוט, אישה ששוכבת עם גברים רבים. ותמיד שאלה שאני שואלת נשים שאני מדברת איתן על הנושא הזה, זה כמה זה רבים? <מח> נגיד, גבר אחד בחודש זה הרבה, אחד בשבועיים זה הרבה. נגיד, אם יצאתי עכשיו מקשר והייתי כאילו בחודשיים, שלוש... כאילו, כמה זה רבים. מי מגדיר כמה זה רבים, כאילו? האם יש איזושהי הנהלה שמוציאה כל שנה צווים, שאומרת, אה, הנה זה יותר מדי, <מח> זה בסדר? האם הגברים הם אלה שקובעים? או בפשטות, האם אפשר שכל אישה תבחר בעצמה? כמה זה יותר מדי, כמה מתאים לי, כמה אני רוצה, כי העניין בבושה. זה שהיא רגש חברתי, היא לא רגש אישי, אוקיי? כאילו, אני לא אכנס, זה ממש כזה מהלך דידקטי, אבל בושה מרמזת לנו מה מקובל ומה לא מקובל. היא כל הזמן, היא רגש אה, שהוא משמש כמו מצפון חברתי. ושוב, זה מצפון עתיק. זה תסריט מגדרי עתיק. ומה שאני רוצה לעשות עם המילה הזאת, זה שכל אישה תוכל לבחור עבור עצמה מה היא באמת רוצה. מה, מה, מה בא לה באמת לעשות. כאילו, מעבר ל... מה אומרים לנו, מה אסור לך, מה מותר לך, יותר מדי, פחות מדי, מה אני רוצה? מה בא לי? זהו, כאילו סוף סוף שתהיה את ההיקשרות האישית הזאת למיניות שלנו. זה ממש חשוב. <אז> <אז> בשיחה מוקדמת סיפרת לי שאפילו אימא שלך צפה, צפצה בסרטון על, ה, על לשחרר את ה... על ריקליימינג לשרמותה הפנימית. כן, ו אני אספר. קודם כל, אימא שלי כפרה עליה. Um, בדיוק אתמול דיברתי איתה כזה, יש לי כל מיני סרטונים חדשים על תנוחות, וזה שאלת אותה מה היא חושבת, היא קשה לה קצת עם זה, um, והיא בעצמה מעידה שהיא פרימיטיבית. אני פלמיטיב. אגיד למי שלא מכיר, מכירה, שאת uh, והבן זוג שלך uh, מעלים uh, סרטונים ביחד עם לירי, uh, אמבר דייווי, שגם התארחה פה בפודקאסט, ובעצם אתם עושים כל מיני אחד הדברים המדהימים, אני רוצה להרים לך ממש, כי זה mm -hmm. מהמם, זה תוכן שלא ראיתי אף פעם, אתם בעצם עושים כמו אה, המחזה של סצנות מסוימות מימיניות, שהם רוב הזוגות יוכלו כזה להתחבר אליהם, ואז, ואז היא אומרת לכם מה לא בסדר באופן שבו אתם עושים את התנוחה, כי למשל, הרבה אנשים עושים תנוחות מסוימות שמכאיבות להם פיזית לגוף, mm -hmm. והם לא מבינים שהם יכולים לעשות את אותן תנוחות. פשוט בצורה הרבה יותר נעימה, ואז הם יוכלו לשהות בהן יותר זמן. כן, <laughs> כן, כן, חינוך מיני אמיתי, כן, זה מה שנקרא, כן. ממש. רק <אח> עם המון המון הומור, וש והצורה שאתם מעבירים על זה היא נטולת, היא לא פורנוגרפית בשום צורה. כאילו, היא מאוד תכלסית כזה. <אח> אני <אח> שמחה <שפכה אח> שאת אומרת את זה, כי דווקא... יש, יש אנשים שאומרים לנו שזה פורנוגרפי, ואני באמת רוצה להגיד, זה בוטה, זה לא פורנוגרפי. זה באמת בוטה. כאילו, ממש רואים אותנו כזה מדמים, אמנם בהומור וקלילות ופאנ. וגם לבושים, אתם לא אומרים שאתם עושים את זה. כן, בדיוק, לגמרי לבושים, אבל זה אכן בוטה. אז זהו, אז דיברת על זה עם אמא שלי אתמול, והיא כאילו מעידה על עצמה, אני פרימיטיבית. כאילו, את יודעת את זה. ובאמת, אימא שלי מגיעה מבית עיראקי, דתי, כאילו, גדלה בבני ברק, מאוד שונה. היא א� כמוני, דתי. Mm -hmm. um, וכשהתחלתי um, לשים תמונות קצת יותר חשופות שלי ברשת ולהביא את הנושא הזה, אז היה לה קשה עם זה. ובהתחלה היא אמרה לי שהיא מפחדת עליי, שלא יודעת, סוטים לא יבואו לבית שלי. אוי, oh, כן. Okay. כן. ואז הפעם הראשונה שעשיתי את הלייב הזה, אז גם שמתי בסטורי תמונה מאוד חשופה שלי. וראיתי שאימא שלי ראתה את הסטורי ולא הגיבה, אז שאלת אותה איך היא מרגישה, והיא אמרה שקשה לה עם זה, אז הזמנתי אותה לבוא ללייב. היא לא באה כי היא לא הצליחה טכנית להצטרף לקבוצה, לא נורא, אבל שלחתי לה את ההקלטה. והיא שלחה לי מגילה, מה זה מרגשת, שאחרי זה גם צילמתי ושמתי את זה כאילו בתגובות בפוסט, כי באמת כאילו זה... היא באה עם התנגדות, היא באה עם קושי, היא באה עם פחד, ובהרצאה הזאת היא פתאום הבינה. והיא ממש פרגנה לי, ואמרה לי, את יודעת, פרגונים שלי עם היאמר, אינטליגנטית את, איזה מדהימה, כפר עלייך? אבל היא פשוט קיבלה את ה... אוקיי, okay, אני סומכת עלייך, אני איתך. ו וזה ככה עד היום, כאילו, גם אתמול שאלנו את השיחה על זה, אז, אז בסדר, אז מורכב לה עם זה, אבל היא איתי. היא סומכת עליי, היא מבינה אותי, כאילו, היא יכולה להכיל את זה שיש עוד גורמים שמשפיעים עליה כאן. מהמם, <מאמן> כמה חשוב זה, ואיזה יופי שהצלחת לייצר איתה כזה שיח כאילו פתוח וכאלה. כן. Okay. בואי נדבר קצת על הנזקים הנפשיים, המינים והחברתיים שאנחנו כנשים מקבלות, הודות למסרים הסותרים שמקיפים אותנו, שמצד אחד כאילו אומרות את זה הרבה נשים דתיות, שאומרות לי, אסור היה לנו לאונן, אסור היה לנו להיות מיניות, להרגיש מינית, להתחבר למקום המיני שבתוכנו, אבל מרגע שניסענו, אנחנו אמורות להיות מיניות עבור הבני זוג. Mm -hmm. מעולה, אז זה ממש דוגמה, מדהימה. עכשיו, שוב, גם נשים חילוניות חוות את זה אולי בצורה אחרת. כאילו, מספיק שילדה קטנה, מאוננת, נוגעת בעצמה, אמא שלה נכנסת ואומרת, אוי, לא, מה את עושה? זה לא בסדר? הנה, בום, נוצרה התניה, שלאונן זה לא בסדר, לגעת בעצמי זה אסור, עונג זה לא בסדר. גם אף אחד לא קוראת לזה בבית כמעט פוט או וגינה, זה תמיד פיפי. כן, פוש פוש, פוטי, כן, כן, לגמרי. אז באמת, יש לנו כל הזמן את ההתניות המנוגדות של אל תהיי מינית, להיות מינית זה לא בסדר, זה לא מכובד, זה זול, את צריכה לשמור על עצמך. אבל בתוך המיטה מצפים ממך להיות פנתרה, לדעת מה את עושה, to perform, לבצע, לעשות את המוטל עלייך. אחרת uh, בא לך, או יעזוב או יבגוד בך, כאילו זה המסרים שהחברה נותנת. בדיוק, כאילו ש... בדיוק, ושוב, הכל עלייך. עכשיו, איך זה משפיע? קודם כל, האינבוקס שלי מפוצץ בנשים ששואלות אותי כל הזמן, למה אני לא גומרת? או למה אני לא גומרת מפה? או למה אני לא מצליחה לשחרר ממחשבות? או למה אני לא... למה אני מפחדת ליזום? כאילו, למה, למה, למה? כי אסור לך. כי החברה אומרת לך מגיל אפס שאסור לך וזה לא בסדר, אז מן הסתם שהבושה הזאת, וכאילו גם ליטרלי הגוף מתכווץ, ו, וכל הפחד והאשמה, כל הדבר הזה מגיע למיטה. ואז זה משפיע על איך אני תופסת את עצמי, וכמה אני מסכימה לעצמי לבטא ולתקשר, וכמה אני מסכימה לעצמי להשמיע את העונג שלי. ואז את גם בראש שלי. כל הזמן. בדיוק, בדיוק, זה ממש אה, פועל יוצא. מכל הדברים האלה שאיך זה משפיע בראש ובראשונה, שאת לא מצליחה להגיע לפוטנציאל העונג שאת יכולה לחוות. זה א' וב' כל השיפוט הזה זה בעצם, כאילו זה מונע ממך לבטא באופן טבעי, באותנטיות, את מי שאת בעולם. זאת אומרת... אני לא יודעת, אם הייתי גדלה בבית אחר או בחברה אחרת, יכול להיות שמגיל צעיר לא הייתי מתביישת להביא את עצמי, אפילו לדבר, כן, כאילו ממש, הבושה שלי הייתה בכל מיני רבדים, אפילו באיך אני נוסדת את עצמי בעולם, בשפת גוף שלי, אוקיי, אני הייתי מכופפת שנים על גבי שנים. <אח> אולי לא הייתי הולכת מכופפת, אולי לא הייתי מתביישת לדבר אה, בחדר מלא אנשים, כאילו זה יכול להגיע גם לרזולוציות האלה של איזה מין אישה אני בעולם, כאילו. <אח> <אח> וגם במיטה, לקחת את זה, אני אקח את זה עוד כמה צעדים, למשל לה Mm -hmm. הרבה נשים, כאילו, גם אם יבוא להם, כזה ישתיקו את זה בתוכן, כי אוי, שהוא לא יחשוב שאני ככה וזולה, ו... או... או שיש לי יותר מדי ניסיון מיני, אז אני כאילו טיפה אצנן את זה. בדיוק. וואי, היה גם פעם אחת שהייתי בהודו, והיה שם בחור שהיה לי קשר איתו, ששאל אותי עם כמה גברים שכבתי, ועניתי לו, והוא אוים מזה. והוא שפט אותי, הוא כאילו הגיב, אני לא זוכרת בדיוק מה הוא אמר. אני חושבת ומר. שזאת לא שאלה לגיטימית. זהו. כששואלים זה, אותי, אני אומרת, זה לא לגיטימי לשאול. כן. לא, אני לא, לא הולכת לענות את זה. ממש. תשמעי, אם היה לי את סל הכלים עכשיו, זה היה לפני, לא יודעת, כמעט עשור, הייתי מגיבה אחרת לגמרי. אבל אז הופתעתי מהשאלה, ו... היה, היה קשר אינטימי, היה קשר אמ�, כנה, אז עניתי לו, לא ציפיתי לתגובה שתהיה שיפוטית ושתהיה ביקורתית, וזה מאוד הפתיע אותי, אבל שם הבנתי שאני לא הולכת להסתיר, ואני לא הולכת לפחד ממה יחשבו עליי. <אח> כאילו, אני לא נתתי לעצמי אמ�, להיכנס לתוך מקום של, אוי, לא, אז אני לא אספר מעכשיו כדי שהוא לא ישפוט אותי, אלא כאילו, סליחה, אתה מאוים? כאילו, אז... ולך לעשות את עבודה עצמית, ותן לנשים להיות מחוברות למיניות שלהן, אחרת לאן אנחנו נגיע, כאילו? אי, זה קשה. <laughs> <laughs> אז איך אנחנו בעצם מחליפות את הבושה והאשמה בחיבור אותנטי יותר לאישה המינית שבתוכנו? אוקיי, okay. אז קודם כל בושה, בראש ובראשונה זה, זה תחושת גוף. איך אנחנו מזהות שאנחנו מרגישות בושה? לא תמיד אנחנו נרגיש את זה בגוף, כי בושה יכולה להיות גם סמויה. אנחנו יכולות לפעמים להגיד כל מיני, אני פחות מתחברת, אני פחות זה, ובתכלס יש שם הבושה שמתחבאת. אבל בושה חזקה במיניות שלנו, אנחנו יכולות לזהות, קודם כל על ידי זה שאנחנו מרגישות את זה. אוקיי? אז גם שיעורי בית לכל אחת, לעשות כזה מין מעקב ולהבין איך אני מרגישה את זה בגוף. נגיד אני מרגישה שכל הבטן שלי כזה נהיית כבדה ומכווצת כזה, ואפילו משהו בקצת כופה. אוקיי? והדבר הראשון שאני ממליצה לעשות זה פשוט להרגיש בושה. כי לפעמים מה שאנחנו נעשה זה נתחמק מלהרגיש את הבושה, כי נרגיש שזה לא בסדר להתבייש. אז קודם כל להבין את הרגש ולהתחבר אליו. כן. זאת אומרת, לא לטאטא אותו. בדיוק, בדיוק. Mm -hmm. נגיד עכשיו, אם אני רוצה דוגמה רלוונטית סתם, ללבוש אה, חולצה צמודה, ששוב, לי, זה היה תהליך מאוד מאוד קשה, אה, ואני מרגישה שאני מתביישת, אז האינסטינקט שלי יהיה טוב, לא צריך, אני אלבש משהו אחר. או שאני יכולה. ללכת עם זה, למקום שאני מרגישה בו בטוחה, למקום שאני מרגישה שטוב לי ללכת ולתרגל שם, או לא יודעת, סתם, סתם נפגש עם חברות, אה, מאשר, אה, לא יודעת, לכותל, שם פחות מתאים, סתם דוגמה, אה, ולהסכים להרגיש את זה, אוקיי? לנשום. <sighs> ולתת לזה פשוט להיות, כי מה שאנחנו נגלה, אני עובדת הרבה עם גוף, הדבר הכי מופלא בגוף זה כשאני מסכימה להכיל רגש תחושה, אני גם נותנת לזה פתח לשינוי. מה שעכשיו מעלה בי בושה עוד חצי שעה, שעה, יום, יומיים, חודש, חודשיים, כבר לא יעלה בי את אותה תחושה. לכן גם עכשיו, כשאני הולכת ברחוב, כשאני מדברת על דברים, אני כבר לא מרגישה בושה, כי זה התמוסס, כי הסכמתי להיות שם. אני יכולה לתת דוגמה משלי, שאני פעם ראשונה הלכתי לספא בברלין, שהכניסה אל סאונות וזה, אז הפעם הראשונה זה היה כזה על החיים ועל המוות, פשטתי את החלוק רק כדי לגלות שלאף אחד לא אכפת. <laughs> זאת אומרת, אף אחד לא לטש אליי עם הבתים, אף אחד לא הסתכל איך נראות הפטמות שלי באותו רגע, אם התחת שלי כזה, אם יש לי פצע פה, או וואטאבר. כל אחד עסוק בעצמו, ואז פתאום הייתי כזה, אה. Ah. אוקיי, okay. והיום אני יכולה להגיע למרחבים כאלה של עירום, ואני ישר פשוט אפשרות את הבגדים ואצטרף לחגיגה. כאילו הייתי עכשיו בטאילנד והייתי כזה בחוף נודיסטים, וזה גם מהחוויה הראשונית, הבורי. אבל בגלל שהיה לי כבר תניסיון של הסאונות, ז... לא הייתה לי שום בעיה. וזה לחלוטין חשיפה, שזה זה, זה מה שגרם לי. כאילו החשיפה, היכולת שלי להיחשף ולהתנסות בזה, מוססה את כל תחושת הבושה שהייתה לי פעם. וואו, מדהים, ממש, <אד> ממש. <אד> עוד דבר, זה... יש אה, אישה מדהימה בשם ברניי בראון, היא חוקרת בושה כבר, לא יודעת, 20-30 שנה, משהו כזה. אה, יש לה משפט מדהים שאומר, בושה אה, משגשגת בחושך ומתה באור. Mm -hmm. זאת אומרת שכשאני מדברת על בושה, כשאני נותנת לה מקום, כשאני פשוט אותנטית בנוגע לדבר שאני מתביישת עליו, אני כבר לא אתבייש. זאת אומרת שאם את, מי ששומעת, מזהה שאני מתביישת אה, ליזום, אני מתביישת לדבר על מין, כל דבר כזה, האם אני יכולה לשתף על הבושה שאני מרגישה וככה לאט לאט, לאט לעזור לה להתמוסס? לשתף, לשתף את הפרטנר, או קודם כל, כן, לפני, אני בפני עצמי גם. כן, פרטנר, חברות. אגב, גם הרבה פעמים אנחנו נפגוש בושה מול נשים. Mm -hmm. אוקיי, נשים הן אלה שבעצם מתחזקות את הפחד להיות אישה מינית, כי אישה מינית זה לא בסדר, וזה מאיים על נשים אחרות, זה הרבה הקשרים היסטוריים. שלא תגנבי לי את החבר במירכאות. בדיוק, כן. בדיוק, ממש. Mm -hmm. זה כאילו מערער על הסדר הקיים. אז הרבה פעמים נפגוש את זה מול נשים. אז האם אני יכולה למצוא לי איזה חברה שאני מרגישה איתה בנוח לדבר איתה על הדברים? וגם אם תעלה בושה, או גם אם יעלה שיפוט, לדבר על זה. כי אפשר גם באופן אוטומטי לשפוט אחת את השנייה. אבל לדבר על זה, ולאט לאט, כמו להפריד בין מה אני באמת שופטת כי עבורי הוא לא בסדר, או מה אני שופטת כי החברה אומרת לי מגיל אפס שאסור לי או לא בסדר להיות. מדהים. טוב, שירה זיו, יש משהו שלא ציינו אה, וחשוב לך שייאמר? אמנ... וואי. וואי. יכולה לעצור עיניים רגע. אוקיי, אני יכול לעצור עיניים. Mm -hmm. <laughs> כן, מעולה, איזה קשר ששאלת. אוקיי, אז כשאני מתביישת בעצמי, אני בעצם מפצלת ממני חלקים. יש uh, אישה, uh, מורה מדהימה, גם אם אין לה נוכל ללמוד שנה הבאה, קוראים לה לילה מרטין, אחת המורות למיניות הכי מטורפות בעולם. היא הייתה לדעתי בסקס להן גופ, לא? או ש... לא. כאילו, השם שלה מוכר לי מאוד. היא uh... אישה פנומנלית, ממש mm. ממליצה לעקוב אחריה, אז יש לה משפט מדהים שהדרך הכי טובה להרחיק אישה מהעוצמה שלה זה לגרום לה להתבייש, להתבייש בגוף שלה, אבל להתבייש. כי באמת בושה מרחיקה אותנו מכל מיני חלקים בעצמנו, ומרחיקה אותנו מהטבע והביטוי הא כשאני עובדת על הבושה שלי, וכשאני לאט-לאט ממוססת אותה, אני לומדת לאט-לאט להיות האני השלמה שאני, וזה בעצם מחבר אותי לעוצמה שטבועה בי, ששוב, באופן כזה ,eh, חתרני-מרדני, אני מאמינה שהעולם הזה מאוד מנסה להרחיק נשים מהעוצמה שלהן, כאילו, כבר במשך מאות אם לא אלפי שנים. הוא מעלים אותנו על המוקד בעבר. בדיוק, בדיוק, על זה, אגב, על מיניות, זה אחד הפשעים של המחשפות. אז מבחינתי זה מעשה אקטיביסטי רדיקלי מדהים לכל אישה למוסס את הבושה שלה לא רק בשביל עצמה, בשביל שתוכל להיות האישה המינית באופן טבעי שהיא, אלא גם בפשטות כדי להתהלך עם עוצמה בעולם, כדי להחזיר את העוצמה לנשים, זה דבר בטוח עבורנו. שירה זיו את מדהימה, תודה רבה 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 שבאת. תודה, היה לי ראש כיף. גללי, תודה.